ברשות ראש הישיבה והרבנים. נדבר קצת בעל פה על נקודה שמאפיינת את עניינו של החג, את רוח חג הפסח. הדברים יהיו מבוססים בעיקר על הסברה דברי רבן גמליאל, כל שלא אמר פסח מצא ומרור לא יצא ידי חובתו. ננסה לפרש את הדברים על פי איך שהרב מסביר אותם במדבר שיעור, בדרוש ט"ז, עם קצת הוספות יסודיות. רבן גמליאל אומר במשנה, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור, פסח על שום וכו', מצה על שום וכו', מרור. והגמרא, אחר כך התוספת היא שנאמר, והגעת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, כחלק מציווי שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כנראה שהנקודה הזו שרבן גמליאל מחנך אותנו, שהיא עיקר האגדה, ואם לא אומרים אותה, או ליתר דיוק אם לא שייכים אליה, בליל הסדר, אז לא יוצאים ידי חובת סיפור יציאות מצרים כדבעי. אז הנקודה הזו שבפסח מצה ומרור היא הקו החורז, הקו שהוא התשתית לכל סיפור האגדה, האגדה בכל ההרחבה שלה וההתענפות שלה. זה יהיה פירוט של פסח, מצה ומרור האלו, וננסה קצת לעמוד על עניינם של הנקודות האלו. הנקודה הראשונה שהרב מאיר אותה זה שצריך לשים לב שפסח, מצה ומרור לכאורה הם לא על פי הסדר, שאולי היה יותר מתאים לומר מרור, מצה, פסח או משהו בסגנון כזה. פסח, מצה ומרור זה ודאי לא הסדר ההיסטורי, הכרונולוגי, של איך שהדברים יראו את אבותינו. וזה אומר דורשני, מה פשר שינוי הסדר של אמירת הדברים. והנקודה הנוספת, שעורכי האגדה ערכו לנו שאת רבן גמליאל ואת שלושת הנקודות הללו, פסח, מצה ומרור, אנחנו אומרים אחרי האמירה המפורסמת של כמה מעלות טובות למקום עלינו, שאילו הוציאנו ממצרים ולא, דיינו, על אחת כמה וכמה. טובה כפולה ומכופלת למקום שכך וכך וכך, והחתימה היא הכניסנו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה לכפר לנו על כל עוונותינו. כשהדגש שאנחנו רוצים קצת לעמוד עליו זה מהי הנקודה של בנה לנו את בית הבחירה לכפר לנו על כל עוונותינו. למה צריך את הסיומת הזו שבית הבחירה זה לכפר על כל עוונותינו, כראשית הפסגה של 15 המעלות האלו שצומחות כאן? אז מה הנקודה של כפרת העוונות עם עניין בית המקדש? אז רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו לא יצא בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו אין פסח, מצה ומרור. מאיפה רבן גמליאל יודע שצריך לומר פסח, מצה ומרור, או ליתר דיוק מה הנקודה בפסח, מצה ומרור בא למקד אותן? את איזה יסוד היא באה לבנות בתוכנו? אז היסוד הזה זה זכור את היום הזה אשר יצאת ממצרים. אנחנו מצווים לזכור בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך את יציאת מצרים. והדברים המפורסמים של הרב זה שרק למראית העין הגסה, אז הזכירה הזו היא בעלת אופי של העלאת נוסטלגיות חשובים, הכי חשובים שיש לעם ישראל במורשת ההיסטורית שלו. לשבת ולהעלות בלילה הזה זיכרונות קולקטיביים חשובים מן העבר על ידי סיפור דברים ועל ידי דמיון דברים, זה מכונה בלשונו של הרב בעולת ראייה שם מרית העין הגסה. זו לא הנקודה של הלילה הזה. כנראה שזו גם על כן הסיבה שהדברים של רבן גמליאל, פסח, מצה ומרור, הם לא על פי הסדר הכרונולוגי. כי זה לא. בלילה הזה לא עסוקים בתיאור היסטורי של מה שקרה. הרב מסביר שויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה. אז למה נאמר זכור? למה לא נאמר זכור? אז הרב מסביר על פי המשקל הלשוני של המילה הזו,
שזכור זה בין זכור לזכור. יש ערך זכור, אובייקטיבי, נאמר אולי נשמתי, שחקוק בתוכנו. הוא זכור גם אם לא נלך, והוא לא מתחיל מזה שתזכור. הוא מתחיל מזה שהוא זכור. הוא קיים בתוכנו, מפעם בתוכנו ומכה גלים. הזכור, שהוא לא כמו תזכור או זכור, הזכור הוא תתייחס, תשתייך על אותה נקודה זכורה. אל אותה נקודה שהיא בעצם הטבע הנפשי של העם הזה, וזכור אותו, תתלכד איתו, תתחבר אליו, תמשיך את ההתייחסות אל אותה נקודה פנימית שהיא זכורה לנו כטבע. אז מצוות הזכירה, זכירת יציאת מצרים שבלילה הזה, היא לא מצווה שעסוקה בלהיות שייך לאיזושהי מאורה שהיה, גדול ככל שיהיה וחשוב ככל שיהיה, אלא הנקודה היא להיות בזכירה שלנו מתחברים ומתלכדים עם אותה נקודה נשמתית, נצחית, לא היסטורית, אלא מטה-היסטורית. הפיוט שנגיד בליל פסח מראה לנו שהפסח הזה נותן את רישומו בהיסטוריה עוד הרבה לפני יציאת מצרים. גילית לאזרחי חצות ליל פסח, דלתיו דפקת כחום היום הזה בפסח, זועמו סדומים ולוהטו באש בפסח, ויש מי שגורס באש פסח. יש איזושהי אש פסח כזו, איזשהו מימד פנימי, נשמתי, שמחיה את המציאות כולה, מעצב את המציאות כולה, תובע ממנה את ההתקדמות שלה, ובאותה אש הזו גם כן מחלה את כל מה שלא מתאים איתה, מחלה את הסדומיות וכל מה שדומה לה. זה מתחיל עוד לפני שבכלל יצחק נולד, וזה ילך ויחרוז עוד הרבה על. הזכירה שלנו בלילה הזה היא יותר בהיבט של חיבור והשתייכות אל אותה נקודה. ובשעה שמצה ומרור מונחים לפניך, אז אנחנו נגיד פסח, מצה ומרור. מה זה פסח? לשון האגדה, על פי המקור, פסח על שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא לשם, אשר פסח על בתי ישראל במצרים, ונוקפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחו. הרבה רעיונות כנראה יש להסביר בדבר הפסח, וכנראה גם כן שכולם נכונים, רק שצריך להתמקד הפעם מה ההגדה מדגישה, מה חז"ל מדגישים בנקודת הפסח הזה, שהוא אחד משלושת העמודים שעליהם עומדת ההגדה ועליהם עומדת זכירת יציאת מצרים לדורי דורות. פסח על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. הנקודה הראשונה היא שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי אבותינו. מה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי אבותינו? אז הרעיון שאני חושב שכנראה הוא יותר רווח, זה שהקדוש ברוך הוא דילג מעל בתיהם של ישראל. באותו לילה שהמשחית שם בערוות הארץ פוגש את בחורותיהם של מצרים, אז הקדוש ברוך הוא מדלג מעל בתי ישראל ומכה רק במצרים, פוגע במצרים. לכאורה זו צריכה, אם זו ההבנה, זו הנקודה שרבן גמליאל מחנך, שקדוש ברוך הוא חס עלינו, הציל אותנו, ואת המשחית לא העביר בתוכנו כי הם במצרים. אבל הרב, בכמה ראיות, שם במדבר שוב, בכמה ראיות הוא דוחה את זה, ונשאר בצריך עיון על מי שמפרש ככה, והרב מסביר שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, זה לא דילג מעל, אלא דילג אל. לא שהקדוש ברוך הוא לא היה בבתיהם של ישראל, אלא עד רבה. הנקודה הייתה שהקדוש ברוך הוא הופיע בבתיהם של ישראל, דילג אל בתי ישראל ולא מעליהם. או הלשון של הרב שם במדבר שור, הנקודה של פסח הינה ההשראה. פסח שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, פירושו השרה הקדוש ברוך הוא את שכינתו על בתיהם של ישראל במצרים. שם בערוות הארץ, בתרבות שהיא בית עבדים, לא רק בית עבדים במובן של אנחנו היינו עבדים שם, אלא תרבות שמוגדרת כל עניינה ואופייה, הפך הדברים ששמענו, הפך הדברים של מה ששמענו מהרב ראובן,
התרבות הזו, כל עניינה היא בית העבדות. עצמית לעבדות. ושם, בתוך בית עבדים, מפני חיבתם של ישראל, חביבות שהקדוש ברוך הוא מחבב את ישראל, השרה הקדוש ברוך הוא את שכינתה, את שכינתו בארץ. ממילא, הקדושה היא מחיה את הראויים לה, ומחריטה את שאינם ראויים לה. אבל עיקר העניין, עיקר התודעה, לא צריכה להיות עסוקה בזה שהקדוש ברוך הוא הוציא כלי משחית על אויבינו. עיקר הנקודה, הנקודה שזוכרת את יציאת מצרים כראוי, ומבינה שיש תהליך מטה-היסטורי, תהליך כלל עולמי, שכל ההיסטוריה היא רק פירוט שלו, ולא שזה מאורע בהיסטוריה, אלא ההיסטוריה זה אולי חלק מיציאת מצרים. כל ההיסטוריה כולה היא דבר שהוא מופיע את יציאת מצרים. אז פסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו, אשרה את שכינתו. חז"ל במדרש אומרים ששתי מזוזות, משקוף, קדושים כקדושת שלושה מזבחות, ושם למרות כל ערוות הארץ מתפרצת נשמת ישראל, נשמת עולמים הזו, זו שהתוותה את הדרך אל כל הפסחים שקדמו, כל האופי של חודש ניסן, חודש עם הניחוח הגאולי הזה, היא מתפרצת עכשיו כנשמת עם, ולמרות כל התנאים החיצוניים וכל המעמדות הבזויים, השפליים, שיש בבית העבדים הזה, הנה יש פה, מתנוצצת לה נקודת חירות פנימית, הקדוש ברוך הוא נושא אותנו על כנפי נשרים, ביד חזקה, מגביע אותנו למעלה, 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 אף על פי שמבחינה חיצוני יש איזושהי אטמוספירה תרבותית מאוד מקולקלת שעשתה את רישומה גם בנו. תכף נעריך בזה יותר. אז הנקודה הראשונה של פסח, שאשרה את שכינתו בתוכנו. אותו מומנט, אותו נקודה שלוקחת את העבר ורק דוחפת אותו כל הזמן אל העתיד, שזה נקודת יציאת מצרים, היא עכשיו מתרכזת בנשמת העם שלנו, עושה את האופי הקולקטיבי הלאומי שלנו כמופע של העניין הזה, והנה, הפסח הזה הוא יום ההולדת של האומה הישראלית. וכיום ההולדת זו התכונה הפנימית שלנו, וממילא היד החזקה שתהיה בבניין הלאומים, כמו שכתוב באורות, זו כנסת ישראל. אותו כוח דוחף, פועל בתוך המציאות, ומקדם אותה, תובע ממנה את ההתייחות שלה אל גאולת העולם, יתרכז בכנסת ישראל, בנשמת האומה. פסח. סיפור הזה אבל צריך להמשיך. אי אפשר לעצור רק בנקודת הפסח, ויש אולי מקום לטעות ולהיות מרוצים מדי מפסח. אולי כל מיני אגדות שכתוב בהם שאם הקדוש ברוך הוא עושה קדושת שלוש מזבחות משתי משקופים ומשתי קורות ומשקוף, אז הכל בסדר, אז הכל הופיע בשלמות. אז מחנך אותנו רבן גמליאל שלו, והסיפור הזה הוא צריך להמשיך, כי בני ישראל יוצאים ביד רמה, יצאו, לא נאמר, אלא יוצאים. יוצאים ויוצאים ויוצאים, והנקודה הזו היא רק נקודה ראשיתית ביחס למה שעוד צריך להסתדר, מה שעוד צריך להתרקם. מצא. המצה הזו, על שום מה? פשוטכם, ברוך אתה, אדוני אלוהים, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הוגה עלם. המצה שאנחנו אוכלים, ושרבן גמליאל מדבר עליה, ומה שהאגדה מדייקת אותנו, לאכול מתוך כוונה את המצה הזו, זה לא מצה של מה שאנחנו אומרים לחם עוני והרעיונות שכלולים בו. זה גם לא הרעיונות המהרליים של הנקודה הפנימית, האנוונטנית, שלא מתנפחת וכל כולה התבטלות לאיזשהו מקור עליון. זה לא הנקודה שהאגדה מדברת עליה פה. אולי צריך לחשוב פעמיים, שלוש, איך זה יהיה קשור, אבל הנקודה של רבן גמליאל זה לא. על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים. המצה הזו, אתה אוכל מצה ואתה מתכוון באכילת המצה שאין זמן. עם כל קדושת הפסח שדיברנו עליה,
והקדושת מזבחות הללו, והופעת התפרצות נשמת האומה שם בערוות הארץ, הקדוש ברוך הוא לא כל כך מרוצה מזה, אפילו לא ל-18 דקות. וצריך להזדרז, וצריך להתמלא באינטנסיביות של התקדמות, כי הקדוש ברוך הוא מזרז אותנו, ולא מאפשר לנו להישאר את המעט זמן הזה, כדי להספיק לאפות אפילו לחם. הפסח הזה, השראת השכינה הזו, שמתגלה שהקדוש ברוך הוא נושא אותנו שם בערוות הארץ על כנפי נשרים, זה לא המצב האידיאלי. המצב האידיאלי זו לא אותה פנימיות נשמתית שחקוקה על נשמתנו, אלא אנחנו יוצאים לירושלים. כי שוב, הזכירה פה היא לא זכירה של מה שהיה, היא זכירה שרק מחפשת איך לקחת את מה שהיה ולהמשיך אותו למה שעוד יהיה. להגביר את המפעל הזה, להמשיך את המפעל הזה. ולכן מיד עם תודעת הפסח והעמידה על השורש של השראת השכינה שבבתים הישראלים, שהם מקדש מעט של המקדש הכללי, לא נשארים במצרים. דוחפים את המפעל הגאולי הזה עוד קדימה, במהירות, בחיפזון, לצאת לארץ ישראל, לצאת אל ירושלים. כי המלכות של הקדוש ברוך הוא צריכה להתגלות בעולמו באופן כזה שכל המערכות וכל הסדרים העולמיים הם כולם הולכים ומתרכזים מקודש הקודשים שבירושלים. לא רק אידאות פנימיות, נשמתיות, שבתחתיות ומעמקי כל היש, אלא צריכה המציאות כולה להתעצב ולהסתדר באותו מבנה מפורט של ישראל בארצם. בממלכתם, במקדשם, תורה, נבואה. ובלי זה, אז זה לא מספיק. צריך להעלות את המציאות החיצונית, הגלויה, ולתת לה את האופי השכינתי הזה. המציאות, אנחנו דוחפים את המציאות ונתבעים לגלות את האור הפנימי הזה בפועל. לא בפנימיות החיים, אבל עם ערוות הארץ, אלא לבטל כליל את כל מוסדות הרשעה אלו, על ידי ההתכנסות פנימה וההתלכדות של האומה הישראלית בירושלים. כך סדר הופעת האידיאל האלוהי בעולמו. וכל דיבור על שכינה, על קדושה, על בחינות של אחת מהמילים היפות האלו, בלא התודעה שמבקשת את ירושלים, תכלית הכוסף, אז אלו מילים ריקות, אלו מילים חסרות על כל פנים. כי כל הנקודה של הפסיכה הזו בבתי אבותינו במצרים היא בשביל ההזדרזות ירושלימה. ואם זה לא ירושלים, אם זה לא בירושלים, אז זה לא מספיק נותן תוקף להשראת השכינה הזו ולמגמה האלוקית בעולמו. זו עניינה של המצה. ובהמשך לזה מתבקש המרור. המרור שאולי היינו חושבים, אם אנחנו היינו עורכים את ההגדה, וטוב שזה לא כך, היינו חושבים אולי שהמרור זה בהתחלה, על שום בטח מה, שהיה קשה, שהיה נורא. היינו בבית העבדים הזה, וכל מה שמיררו את חיינו ועשו לנו את החיים קשים ונוראים ושואתיים, אז זה היה אמור להיות בהתחלה. אבל עורכי ההגדה משלימים פה את הצלע השלישית, וזה בדיוק כאן. כי הפסח, השראת השכינה, חקיקת האידיאל הפסחי הזה בתוכנו, שהוא כל כולו יציאת מצרים ואביב עולמי, התפתחות העולמים, וממילא ההתכנסות שלנו פנימה, לצאת לירושלים בחיפזון, במהירות, וההבנה של הסדרים של איך ששורה השכינה, רק כשהאומה במלוא שיעור קומתה בארצה, עכשיו צריך להבין את זה בהקשר של מרור. מרור זה על שום מה? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. כשאתה בתודעה של זכירת מצרים, שהיא לא זכירה היסטורית, נוסטלגית של העבר, אלא בקשת תיקון העתיד, אז מררו חיי אבותינו במצרים, זה לא להיזכר שהיה להם קשה, ועד כמה הם סבלו. אלא
זה לזכור שעשו אותנו מרים, ולא יכלו לשתות ממי מרה כי מרים הם, אומרים חז"ל, ישראל היו מרים. והשהות הזו, שהיינו שם באותה ערוות הארץ, בית עבדים, הטמיע בתוכנו כוחות שליליים, רוחניים, מוסריים, שכליים, שהם לא בדיוק שושלת שירשנו מאברהם, יצחק, יעקב. הם קצת מאותה זימתיות, ערוותיות שיש שם באותו בית עבדים. והמבנה הבוגר של סדרי הגאולה, כשהוא מבין פסח, השראת שכינה בתוכנו, וממילא רדיפה ולקיחת אחריות על בניין העתיד, כשיוצאים ויוצאים ויוצאים לירושלים, הוא ממקד לנגד עיניו עכשיו את המרור. המרור שמררו את חיינו, לא שעשו לנו אותם קשים, אלא שעשו לנו אותם קשים. במה עשו לנו אותם קשים? כשעשו אותנו מרים. כשעשו אותנו לא כל כך ישראלים, לא כל כך חיים את הטבע העצמי הזה שלנו. והנקודה המרכזית בבקשת הגאולה זה שימת לב למימדים האלו. כי הגאולה, כידוע, לא תיפול עלינו מהשמיים. ובית המקדש לא יהיה איזשהו שינוי מציאות שהוא ככה יעביר אותנו מן הקצה אל הקצה כמהירות הבזק. בית המקדש ייבנה על ידי לקיחת אחריות, תביעה, ביקורת עצמית של כל אחד ואחד על המרור. אז הרב יביא שם במדבר שור את הדברים של הזוהר, שזה צריך להיות מידה כנגד מידה. בחומר קל וחומר, לבנים ליבונה של הלכה. שעל ידי עסק התורה, על ידי בקשת החזרה אל החירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, שעל ידי עסק התורה חושפים את החירות שחרותה באצבע אלוקים על לוח ליבנו, אז לוקחים אחריות על מיגור הרוע, מיגור הרשעה שמקננת בלבבות, האישיים, החברתיים, הלאומיים, כי זה עיקר המשמעות של גאולה. עיקר המשמעות של בקשת גאולה, להביא לימות המשיח, לא רק לכלול שגם בימות המשיח נזכור את יציאת מצרים, אלא המהות הפנימית של יציאת מצרים זה להביא את המציאות כולה למדרגת ימות משיח. כי זה קו אחד שההיסטוריה כולו היא רק פרקים פרקים בתוכו. והקו האחד הזה הוא לא מתחיל עד שהוא לא מעורר בקרבינו. שם, כשמצא ומרור מונחים לפניך, את תביעת האחריות, הביקורת העצמית, המשפחתית, קהילתית, לאומית, של כל החלקים הללו, כל מרכיבי החברה, על המיגור של המרור. רק ככה יהיה אפשר לדבר באמת על הופעת גאולה שלמה. זה כנראה פשר הסמיכות של רבן גמליאל למעלות הללו, שעולים עוד ועוד ב-15 מעלות הקודש. והקדוש ברוך הוא, כמה וכמה טובה כפולה ומכופלה, שכך וכך וכך, ובנה לנו את בית הבחירה, את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. כי לבנות את בית הבחירה, צריך להבין שאיכל השם, איכל השם, המה. ושכנתי בתוכו, לא נאמר, אלא ושכנתי בתוכם. ובלילה הזה, כשמסתכלים מתוך הבנה שהעבר הוא מומנט לעתיד, וצריך להגביר את האיכויות לקראת גאולת העולם. גאולת העולם זה לא רק גאולה לעולם, אלא גאולה של כל הערכים העולמיים, תיקון שלהם. זה מתוך ההבנה שבית הבחירה זה דבר אחד אם לכפר לנו על כל עוונותינו. כי אין לנו בית בחירה אם אין לנו לכפר על כל עוונותינו. והתודעה היא שהשראת שכינה תופיע במלואה כאשר יתברר שזה שורה בתוכנו. מתוקף אותה לקיחת אחריות, אותה לקיחת אחריות שאורחי הסימנים של ההגדה, שם זה נפתח, קדש. אתה, תמשיך בכוחות שלך, במבנה המחשבות שלך והאופי שלך, תמשיך את אותה התקדשות. שלמה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, היא שלחה בנך? אז תאמר לו, בעבור זה עשה השם לי מציתי ממצרים. בעבור מה? בעבור עצם המשכת הסיפור. כי המשכת הסיפור מדור לדור זה המשכת המפעל האלוקי של יציאת מצרים, המטה היסטורי, דרכנו.
על ידינו. ואם זו לא התודעה, אז לא יוצאים ידי חובה. לא יוצאים ידי חובת סיפור יציאת מצרים ובקשת הגאולה שבליל הסדר. לבנות את בית הבחירה זה מתוך השייכות וההבנה עמוקה מה זה פסח, מהי השכינה ששורה בתוכנו, בכללות הדורות, בחטיבה אחת. השכינה היא האידיאל האלוהי העושה את האומה לחטיבה אחת בכל דורותיה, כותב הרב באורות. ומשייכות אל החטיבה האחת הזו, אז מבינים עד כמה היא מבקשת להופיע בסדר המדויק והשלם שלה, שיצאנו בפרשיות השבוע הקודמות מהדיוק הזה. איך הכל זה כמו תאים מדויקים במבנה המוח הפנימי של המציאות כולה. ולהשלים את תיקון המרור, כי מררו את חיי אבותינו, וצריך לקחת על זו אחריות. זה קו שתודעתי שצריך להשתייך אליו, זו הכוונה שיוצאים בה ידי חובת סיפור יציאת מצרים בליל הסדר. את הקו הרעיוני הזה, האגדה כולה עכשיו תפתח, תרחיב, תעמיק, וכל אחד את זה ילך ועוד יברר, ילבן, ואיש במקומו, איש בחובתו, חבורות חבורות, תתייצב האומה כולה, ותעמוד על הסדרים הללו, תעמוד על הזהות הזו, על המחויבות הזו, על ההכרח הזה. בעזרת השם, שנזכה שכימי צאתנו מארץ מצרים, הקדוש ברוך הוא יראה אותנו את אותן הנפלאות, את אותן התעצומות הפנימיות שחקוקים בלוח לבבינו, ומכוחם ועל ידם נתמלא ונהיה חדורי מוטיבציה פנימית להמשיך את המפעל האלוקי של היד החזקה והזרוע הנטויה של יציאת מצרים, המטה היסטורית שעוברת בהיסטוריה של כל אחד ואחד מאיתנו, ונאכל את לחם הרפואה, לחם האמונה מתוך התודעה הזו, ובעזרת השם נזכה מתוך כך ועל ידי כך במהרה בימינו, כמו שתמיד אנחנו אומרים בשמו של הרב קלנר, במהרה בימינו זה לא בקשה, כי ממש ממש קשה לי, אז אנחנו רוצים את זה כאן ועכשיו, כי זה לא כל כך כרטיס כניסה ראוי לעולם הבא. כשנתבעים ביום האמת, ציפית לישועה? כן, מאוד מאוד קשה לי, אז אפשר גאולה? לא כזה אידיאליסטי. אלא במהרה בימינו, במובן של במהרה על ידי ימינו, על ידי לקיחת האחריות האישית, הישיבתית, להתרכז מתוך הפסח אל ירושלים ולמגר את המרור, בעזרת השם, חג שמח.